קירת הכרמל, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, עשינו דרך קצת ארוכה לפה, השתבח שמולד של כל... השתבח שמולד. שאני שמח בזה שבכל... גם בארץ ובעזרת השם גם בעולם, לכל מקום שיקראו לנו לבוא ולדרוש עברי תורה, אנחנו נגיע בעזרת השם. שהשם יהיה תמיד בעוזרנו, גם בקור, השתבח שמולד. רוצה להגיד שהשיעור היום הוא מוקדש לעילוי נשמת האבא, הסבא היקר, האח היקר, הדוד, רבי יוסף בן שרד, זכרו לברכה, שלצערנו הרב עזב אותנו, נסתלק מן העולם ביום שישי לפני כמה ימים, שאני בטוח, בטוח, בטוח שכמו שהארי הקדוש כותב, ככה מביא גם הראשית חוכמה, האבן שלמה מביא את זה גם בפרק י', שמי שנפטר בערב שבת ונפטר ונקבר אחרי החצות יום, הוא במעלה גבוהה מאוד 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 למי שהוא בעל ספר והוא יודע את זה, אז השתבח שמולד שהוא זכה לזה, והתפללו גדולים להיפטר בזמן הזה, הם ביניהם הרב שח, שכל ימיו, ככה הוא מעיד על עצמו, כל ימיו היה לומד בספר אבן שלמה של הגאון מווילנה, סמוך למיטתו, סמוך למיטה שלו כל ערב, לפני שהוא הולך לישון כמובן. הוא היה לומד בספר הזה, כי בספר הזה היה בו סגולה להיפטר בערב שבת ולהיקבר בערב שבת, וזה מה שבעצם גם לא קרה. הרב שח גם הוא נקבר בזמן הזה, וזה זמן מאוד גדול, וזה זמן של השתבח שמולד של הארי הקדוש, קורא לזה עליית הנשמות, שזה דברים עצומים וגדולים. עוד השיעור תורה הזה הוא לעילוי נשמת הסבא עובדיה בן אסתר, זיכרונו לברכה, ולהבדיל בין החיים לחיים, לרפואה שלמה במהרה של יצחק אייזיק בן רחל, השם ישמרו ויחייהו, והרב יחיאל מיכאל, והרב יחיאל מיכאל שטרת בן רחל, השם ישמרו ויחייהו, ו... צבי בן יעקב בעזרת השם, גם לרפואה שלמה בעזרת השם וכל הישועות. קהל קדוש, זאת פעם ראשונה שהמזמינה של השיעור אומרת לי, לא אומרת לי יותר נכון, אני לא רוצה שהשיעור הזה יהיה בעילום שם, אז אני מנצל את הרגע הזה כדי להודות לה על זה, על כל העזרה והתמיכה בזיכוי הרבים, שהיא כל השנה הזאת והזמן הזה אנחנו עושים את זה בעילום שם, אז עכשיו זה הזמן לבוא ולהגיד לה תודה רבה שהזמינה אותנו, ותודה רבה על הזיכוי הרבים הזה שהיא עוזרת ותומכת, הן בתורה ובמצוות, הן לנו באופן אישי, והשתבח שמולד, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה ברכה והצלחה לשרה הצדיקה, לה ולכל המשפחה יהיה לה נחמה גדולה בעזרת השם, ושלא ידעו צער לעולם, ושיהיה להם ברכה בכל אשר יעשו, אמן ואמן. אמן. קהל קדוש, אנחנו בימים של הכרעה, אני בכוונה אומר הכרעה, כי אם אתה רואה ואתה שם לב, זה ימים שזה או לכאן או לכאן. זה ימים שאו אנחנו מכריעים אותם או הם מכריעים אותנו. זה ימים שלצערנו הרב תוקפים את עם ישראל, אין מהצפון, אין מהדרום, אין מתימן, אין מסוריה ומכל המקומות האפשריים, ואנחנו עם ישראל נעזר, אני אומר את זה ככה, בתור איש צבא שעבר, שהיה 11 שנה בצהל, אני אומר לכם שבמצב של היום ובכל מצב כלשהו בימי העם הזה, אין לנו תמיד על מי להישען אלא הקדוש ברוך הוא, אלא לאבינו שבשמיים, שרק הוא יכול לעזור לנו באסונות האלה שאנחנו שומעים אותם. רק היום איבדנו 10 מבנינו הטובים באירוע, 10 בדיוק, 10 הורגי מלכות, ממש ככה, שלצערנו הרב נטבחו ונכנסו למלכוד, שכבר ידעו וניבו על זה שלא להיכנס לעזה, ואמרו לא להיכנס לעזה כי הכל ממולכד, ולא להיכנס לעזה ותתקיפו מהאוויר. אנחנו לא מבעלי ומקבלי ההחלטות, זה בוודאי שלא, אבל זה מצטבר לתוך אסונות גדולים וארוכים לצערנו הרב, של מעל 400 חיילים מתחילת הלחימה שנטבחו ונהרגו, ומתווסף ל-1400 אסונות כבר שפקדו במדינה הזאת. זה דבר שהוא בלתי אומן ודבר שהוא לא רגיל, ואני אומר לכם שמי שלא מתעורר מהימים האלה ולא מבין שהקדוש ברוך הוא ממש רגע לפני
אני אומר לכם, הוא בגדר של משוגע. הוא ממש בגדר של משוגע, וסליחה שאני אומר לכם את זה, מי שלא מתעורר מהדברים האלה, ולא מבין שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, הוא התחיל לדבר איתנו עוד הרבה לפני, מהאסונות טבע שהיה בעולם, מהאסונות שפקדו את העם שלנו, מזוג אחים ועוד זוג אחים ועוד זוג אחיות ואימא שלהם נפטרה ועוד זוג אחים שטבעו ועוד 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 ואתה וזה מתחיל משפחת פוגל וזה משפחות שלמות עכשיו שנהרסו ונגמרו אם זה משפחת קוץ בעוטף עזה שנמחקה לגמרי כל המשפחה נהרגה באותו הטבח היום ומי שלא מתעורר מהימים האלה וממשיך בהרגלו כשלא אין לי מילה אחרת, אין לי מילה אחרת להשתמש בה אלא הרי הוא כמשוגע הוא שוטה הוא לא מבין שבימים האלה חייב להשתנות, חייב להתחזק. באתי לדבר על נושא היום שבכוונה עשיתי את ההקדמה הזאת, כדי שאנחנו נבין לקראת מה אנחנו הולכים, נבין איפה אנחנו עומדים ונבין במה אנחנו, אני הראשון, צריך להשתנות. אומרת הגמרא במסכת שבת דף למד ג' באבון נבלו את הפה, צרות רבות וגזרות קשות מתחדשות. ובחורי שונאי ישראל מתים יתומים, ואלמנות צועקים ואינם נהנים. אומרת הגמרא, תדע לך. אתה רוצה לדעת למה בחורי ישראל, פה זה כתוב שונאי ישראל, זה בלשון של סגי נאור. לא רצו להגיד שזה בחורי ישראל, אלא שונאיהם של ישראל. אתה רוצה לדעת למה בחורים נפטרים צעירים? אתה רוצה לדעת למה חיילים בגבולות לא חוזרים הביתה? אומרת הגמרא, אתה יודע למה? באבון נבלות הפה. שבן אדם חושב, מה, כולה אמרתי, כולה דיברתי, לא עשיתי שום דבר, זה כלום, זה עובר מלידי, זה כמו שהגמרא פה נותנת דוגמה, על כן, על בחוריו לא ישמח השם, ואת יתומיו על מנותיו לא ירחם, כי חלוך ענף ומרע וכל פה דובר נבלה, ובכל זאת לא שווה פה. ועוד יתו נטויה. אתה רואה מה קורה בעולם, ואתה עדיין ממשיך לדבר על אנשים ולרמוס אותם בפה שלך. אתה עדיין ממשיך לדבר על אנשים. אני מכיר, סליחה שאני אומר את זה, ככה, אומרים את זה הרבה בישיבה של הרב, שאנחנו יושבים, אנחנו מדברים איתו. אומר לנו תמיד, אני מכיר הרבה אנשים שלא אוכלים בשר ומתנזרים מהבדץ הזה והבדץ ההוא, ויש לו הרבה מה להגיד על ה... הרבה מה להגיד על המשחטות, אותו אדם, והוא מתנזר בעיקר מהרבה דברים. אבל אתם יודעים משהו? הוא לא נזהר מלאכול בשר של בני אדם. הוא נזהר מהרבה לאכול הבשר של העדה הזאת והעדה וזה ופה. והוא לא אוכל בכלל בשר, אבל בשר של בני אדם אין לו בעיה בכלל לאכול. אני רוצה להגיד לכם משהו שממש כאב לי הלב לשמוע את שרה הצדיקה השבוע שהיא אמרה לי את זה. אמרה לי, תראה הרב, אבא שלי זכרון לברכה נפטר. הוא נפטר בפרשת וישב. גם השבת חתן שלו הייתה בפרשת וישב. ואבא שלי נפטר בפרשת וישב. וזו הפרשה שבו מורידים את יוסף לבור. היא אמרה לי, גם אני הורדתי את אבא שלי לבור בפרשה הזאת, על שמו יוסף קנו. אני רוצה להקריא לכם עכשיו משהו. דיברתי עם הרב עידו הצדיק פה בחוץ, שאל אותי על הספר שהבאתי איתי, רבי יעקב סקילי, תלמידו של הרשב"א. הוא כותב משהו שבחיים שלי לא חשבתי על זה לעולם, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו שתיקחו את זה איתכם לכל החיים ולכל הפרשות האלה שפוקדות אותנו. רבי יעקב סקילי כותב, לא היה באבות, אבותינו, שגם הם נקראים אבות, משה, אהרון, יוסף, הם גם נקראים אבות, מי שברך אבותינו אומרים את כולם. אומר שלא היה באבות מי שנצטער כמו יוסף שהשליחו אותו לבור מלא נחשים ועקרבים רעבים וצמאים והוא היה רעב וצמא ושומע שאחיו למעלה אוכלים לחם ולא היה אחד שהיה מצטער כמו ומכירתו לישמעאלים ומהישמעאלים למדיינים ומהמדיינים למצרים והוא משתנה ומתחלף מיד ליד ונמכר ואחרי כל התלאות הרעות הללו שמו אותו בבור 10 שנים כנגד 10 השבטים והיה אוסר אותו המלך בבית האסורים ולא היה אחד שנצטער כמו יוסף בכל מה שהוא עבר אומר למה? ועל כל הצער שהצטער בזה אלא בגלל
אבון לשון הרע שהיה בו, בגלל שהוא דיבר על האחים שלו, וזה היה לשם שמיים, זה לא היה לשם לצייר את אבא שלו. אבא, אני רואה את אחים שלי עושים כך וכך, אבא, הם אוכלים עבר מן החי, אבא, הם ש... שמעתם למה זה קרה לו? וזה חוץ מכבודו, זה יוסף הצדיק. והוא אומר שכל זה היה כדי למרק את אבון הלשון הרע שהיה בו, והדיבה הרעה שהוציאה לחיו, שאין אדם עולה לגדולה, אלא אם כן מוכלים לו על כל אבונותיו. ואיך ידוע שהוא עלה לגדולה, שנמחלו לו אבונות? בזה שהקדוש ברוך הוא מירק אותו לגמרי. קהל קדוש, אני רוצה שניקח מהשיעור הזה, ואני לא אעריך לכם, כי אתם צריכים עוד את הסעודה פה לאכול, אבל אני רוצה שתיקחו אתכם איזה משהו עם זה לכל החיים. הפה הזה שיש לנו, זה הכלי נשק הכי חזק בעולם. אומרת התורה, הכל כל יעקב, והידיים, ידיים של עשיו. תדע לך, יהודי יכול להיות הדבר הכי גדול וענק בעולם, אם הוא שומר על הפה שלו. אם הוא ענק שבענקים. אמר לי, הרב שלי אמר לי, הרב אולן שאולו, אמר לי, אברהם, רבי נחמן, רבי נחמן מאומן, שכולם הולכים אליו, יש איזה ממרה כזאת שהוא מושך את כל תלמידיו מהפאות, מהגיהנום, עוזר להם. אתה יודע מה זה מהפאות? על מי ששמר על הפה ועל האות שלו. מי ששמר על הפה שלו, רבי נחמן מוציא אותו. רבי נחמן יעזור לו. רבי נחמן יהיה איתו. כלשון בשיחות הרן. קהל קדוש, שלא נתבלבל ולא נטעה. גדולים שבתורה, ביניהם דואג האדומי, שהקדוש ברוך הוא שמו דואג הוא, שלא יצא דאג, שלא יצא לתרבות רע. ומה שהרס לו, ומה שהחריב לו את כל עולמו, זה רק בגלל הפה שלו. אנשי ריב ומדון לא יחצו ימיהם, על מי זה נאמר? על דואג והכי תופל. שיני רשעים שיברת, אומר הרב אוירבך בפירוש שלו על תהילים, לא שיני, שני רשעים שיברת. מי הם? דואג ואחיתופל, שהיה בהם הרבה תורה, אבל דיברו לשון הרע. מלא תורה, עמוסים בתורה, שכתוב בגמרא בסנהדרין, שדואג ידע 800 הלכות מגדל פורח באוויר. מה זה מגדל פורח באוויר? איזה הלכות אלה בכלל? יש הלכות כאלה בשולחן ערוך, בגמרא איפשהו? אין! בארי הקדוש, אתה יודע מה זה הלכות האלה? זה ידע גלגולי נשמות. זה היה דואג האדומי. ומת בחצי ימיו, למה? היה לו פה גדול. לא, אבל הרב, אני חייב להגיד את האמת. חביבי, האמת הורגת. לא, אבל... אבל מה, אני לא אגיד את האמת? צדיק שלי, אמת זה לשון הרע. אמת זה לשון הרע! זה לא שקר. אתה חושב שאתה יכול לדבר על מי שאתה רוצה? ואנחנו, איך אומר אביד המלך? ללשוננו נגביר! מי אדון לנו? מי אתה שתגיד לי לא לדבר? תכף אני אקריא לכם מה הזוהר, הוא כותב על זה. אבל לפני שנגיע לזוהר, אומרת התורה, אין העולם מתקיים אלא בשביל אבל פיהם של תינוקות של בית רבן. אומרת הגמרא, תדע לך, שיושבים הילדים ולומדים תורה, ואתה מחנך אותם, מה זה תינוקות של בית רבן? שעוד לא הגיעו לגיל מצוות. אומרת התורה, העולם מתקיים בזכותם, לא עומד, מתקיים. גלגל החיים, גלגל העולם, השמש, הירח, האוויר, החמצן, היבשה, הכל עובר דרך התינוקות. אתה עושה שמה ישראל, עושה את הכוונות, הארי, עושה זה. ילד בן 6 אומר שמה ישראל, הוא עובר אותך פי 400, פי 500. ילד בן 6 שבא למיטה, אומר קריאת שמה של המיטה, לא רואה אותך בכלל. ואתה עושה כוונות ועושה זה. עכשיו תקשיבו, אם העולם מתקיים בזכות אבל של תינוקות של בית רבן, מה מחריבו? אומרת הגמרא, אבל של חטא. אבל של לשון הרע. אבל של לבייש. אבל של לרמוס. אנשים חושבים שזה מצווה לדבר עליו. מצווה לפתוח עליו לפעמים. מצווה להגיד, מה, אבל זה... יש ספר שנקרא פרקי דרבנו הקדוש. זה... רבנו הקדוש זה רבי יהודה הנשיא. מי שיקרא את הספר הזה יקבל, איך אומרים, חשמל בכל הגוף. הוא כותב, שלוש נפטרו, שלוש נהנשו כי הם אמרו את האמת. שלוש. שלוש נהנשו!
כי אמרו את האמת. הנחש הקדמוני דואג האדומי והמרגלים. המרגלים אמרו את האמת. נהנשו. אתה חושב שבשם האמת אתה יכול להרוס אנשים ולהרוס להם את החיים ולרצוח אותם? אתה מתבלבל. אתה מתבלבל טעות גדולה מאוד. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? עכשיו שבאים פה לנחם אבלים ולדבר וממש לנחם אותם ולהיות איתם, אומרת הגמרא, אגרא דבתמיה שתיקותא. אומרת הגמרא, אתה יודע מה השכר שבן אדם שבא לנחם אבלים? שתיקה. שאתה יושב לידם ולא אומר כלום. כל רגע אצלך זה מצווה. אם בניחום אבלים שתיקה זה מצווה, לא כל שכן שאתה בא, שבא לך עכשיו להתפוצץ על איזה מישהו ולהגיד לו באמת מה שאתה חושב עליו, לא כל שכן שזה מצווה לשתוק. לא כל שכן שזה מצווה לא להגיד את מה שאתה באמת אתה רוצה להגיד. כי אתה יכול להחריב עולמות, כי אתה יכול להרוס לאנשים את החיים. רבותיי, שאנחנו היום חד ושלום שאומרים איזה משהו על מישהו רע, אנחנו לא מחריבים רק אותו. אנחנו מחריבים לפעמים את המשפחה שלו. אנחנו מחריבים לפעמים גם את הסובבים אותו. שאנחנו מביישים איזה מישהו, אומרים לו איזה משהו על הבית עסק שלו, על המסעדה שלו, אנחנו לא עושים רק אותו. אנחנו עושים את כל מי ששייך לו. לפעמים אני, ככה אני שומע בחצי אוזן, שנשים, השם ישמור אותם. בעזרת השם, בזכות אנשים קצת גאות נגענו, בזכותם אנחנו גם עתידים להיגאל. יושבות, מדברות על הגיסה הזאת, ועל האי, ועל ההוא, וראית את האי איך היא הולכת, איכסה כמו פרוצה, וראית איך הזאתי, וזה ככה, וזה... למה לדבר ככה? הייתם רוצים שחד ושלום מישהו ידבר ככה על הילדה שלכם? על הנכדה שלכם, על האחות שלכם? תמיד תסתכל, זאת שעכשיו אני הולך לדבר עליה, היית רוצה שזו חד ושלום תהיה אחותך? היית רוצה שמישהו ידבר ככה על אמא שלך? אתם יודעים, שאלו את הרב כדורי זצ"ל, אתם יודעים לאיזה גיל הוא חי? עד גיל 113. במה ארכת הימים ככה, הרב? איפה שהייתי צריך להאריך, קיצרתי. ואיפה שהייתי צריך לקצר, הייתי מקצר עוד יותר. לא הייתי בכלל מדבר. אומרת הגמרא בחולין, מה האומנות שיש בעולם? מה האומנות הכי גדולה של האדם? איזה אומנות? מה האומנות הכי גדולה? ישים אדם עצמו כאילם. צחק אותה אילם. אל תדבר. אל תגיד כלום. לא הרב, מה? מצווה להגיד, לא. יש מצווה להגיד דבר הנשמע, ויש מצווה לא להגיד דבר שלא נשמע. ככה הגמרא כותרת. ככה הגמרא אומרת. יש רב קדוש בישראל, קוראים לו האדמור מסלונים. קדוש עצום ועליון. ענק שבענקים. הוא אומר, תדעו לכם שכל האבות שלנו היו קדושים וטהורים, כולם, אחד לאחד. שהקדוש ברוך הוא בא ומבטיח לאברהם את הארץ, ואומר לו, והבטחות, ואני אברך אותך, ואני אתן לך. אברהם אבינו שואל אותו שאלה, במה עדה כי? הראשונה. כמה מילים זה? ארבע. ארבע מילים. אומר האדמור מסלונים, ארבע מילים אברהם אבינו, היה לו כל החיים שלו טעות. ארבע מילים. שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו, וכביכול הוא שואל אותו עוד פעם, איך אני אדע שזה מה שאני אקבל באמת? אומר האדמור מסלונים, 400 שנה, 100 שנה, 100 שנה על כל מילה, נתגלגלו אבותינו במצרים. על אברהם אבינו, על האבא הגדול שלנו, 4 מילים. אתם יודעים מה זה, הפה הזה? זה כלי נשק יותר גרוע מאטום, יותר מגוג ומגוג. אתה יכול להרוס לאנשים את כל החיים שלהם עם הפה הזה. עם הדבר הכי עמוק. אני רואה את הפרצופים פה של האנשים. לאנשים לא ניחלה שאני מדבר על הנושא הזה. כי זה נוגע בכולם. גם בי זה נוגע. תאמינו לי. אף אחד לא נזיר מזה, אף אחד לא צדיק מזה, אף אחד לא. ואני בא לפה היום, אתם יודעים למה? רק כדי שנשתפר בדבר הזה. ושחז ושלום, לא ללשוננו נגביר. ונגיד, מי אדון לנו? מי זה הבחור הצעיר הזה שיושב פה ואומר, אומר לי לא לדבר, מה לדבר, מה כן, מה לא לדבר. תאמינו לי, אני איתכם באותה סירה, כי כולנו חלק מעם אחד גדול. וכל הצרות שבאות זה בגלל אבון, נבלות, הפה. אומר הזוהר הקדוש, בית שרוצה סגולה לעניות, שידברו שם על לשון הרע.
דרך אגב, אני שמעתי את אחד הרבנים אומר, אני לא זוכר בדיוק מי, הללו את השם שאומרים, הללו עבדי אדוני, שאומרים את זה גם בהלל שאנחנו אומרים את זה. אתה רוצה שהילדים שלך יאהבו רבנים? תהלל את הרבנים בבית. אף פעם אל תדבר ליד הרבנים לשון הרע, אף פעם אל תדבר על יד הילדים שלך לשון הרע על כל מיני רבנים. על ההוא, על האברך ההוא ועל הזה ההוא, למה הם יגדלו עם ישנאות התורה? בגלל איך שאתה דיברת, בגלל איך שהם שמעו אותך, בגלל מה שאתה אמרת, בגלל איך שאתה התנהגת, בגלל הרוח שלך בבית, ואיזה הנהגה הכנסת, ואם דיברת על הרב ההוא ועל הרב הזה, אומר הזוהר פיקודי, יש מקום, חוץ מכבודכם, יש מקום בגיהנום, חדר, שהוא שמור רק למי שמדבר על תלמידי חכמים. יש כזה מקום שמור. כל שכן שהם מזכה הרבים, או שהם משתבח שמולד, שהם תלמידי חכמים מופלגים. יאמר לאנשים, אל תדבר. יש לך משהו להגיד, תחשוב 500 פעם לפני שאתה אומר אותו. יש לך איזה דבר שאתה חושב שזה יועיל, תגיד. השם ישמח במה שאני אומר עכשיו, תמיד תעשו את החשבון הזה. עכשיו מה שאני הולך להוציא מהפה שלי, השם ישמח מזה, כן או לא? ככה תמיד תתנהגו, ככה תמיד תחשבו. אתם יודעים שאבימלך עומד עם אבימלך עומד עם אברהם ועם לוט ועם שרה. אברהם אומר לו, תגיד לי, מה אתה רוצה לעשות איתה? אמר לו, למה אתה שואל? אמר לו, מי זאת בשבילך? אמר לו, זאת אחותי. תגיד לי, אמרינה אחותי את, הרקת אותי כבר פעם אחת. אמרינה אחותי את, אל תגידי שאת אשתי. למה? המצרים האלה שטופי זימה הם. הם יהרגו אותי ויקחו אותך, תגידי שאת אחותי. ואז אנחנו יודעים את כל מה שקרה ופה ושם וזה. מי עומד איתם באותו מעמד, אתם יודעים? לוט. על מה, על מה, המלבים הקדוש כותב. מה אתם יודעים? לוט, בזה שהוא לא דיבר, יכל להגיד, מה פתאום, זאת אשתו. אברהם מת, הוא לוקח את כל הירושה. בזה שהוא לא דיבר לוט, והוא שמר על השתיקה שלו, יוצא ממנו משיח. יוצא ממנו משיח בן דוד. רק על השתיקה שלו, שהוא לא אמר מילה, שהוא לא דיבר, שהוא לא אמר כלום. זה המעלה של השתיקה. לאו דווקא שעכשיו אתה תקבל על זה שכר. אבל תראה מה זה. אתה שתקת, ולא דיברת. מי שאומר, אומר, המלבים, מי שמרבה במעלת השתיקה מקרב את הגאולה. מה הראיה לזה? לוט. זה הראיה הכי גדולה לזה. ירושה, שהוריש לנו, הגאון מווילנה הענק, יש לו ספר שנקרא איגרת הגר"א. הוא הוריש את זה לבנים שלו, למשפחה שלו. הוא כותב שמה, בניי, לעולם תשבו יחידים, לבד. מה אבא, לא חברים? לבד. למה? שאתה לבד אין לשון הרע. כל אבותינו היו רועי צאן, לא היה מי שידבר איתם, מי שיתלכלך איתם, רכילות, אין. אין את הדברים האלה. לא היה. הרב, למה התפילה שלי לא נשמעת? הרב, למה לא שומעים אותי? הפה הזה זה כלי מלא קדושה. אתה יכול לקחת את זה לאן שאתה רוצה. קדוש ברוך הוא מחכה שנתאר את עצמנו ואת הפה שלנו כל הזמן. כי הפה הזה יכול להחריב עולמות, רבותיי. הפה הזה זה הבעיה והצרות שלנו. אומר הגאון מווילנה, והכל יביא השם במשבט על כל דיבור ולא נאבדים ולא אפילו דיבור קל. לכן אני מזהירך שתרגיל בכל היותר לשב יחידי. כי חטא הלשון כולו, שנאמר אלו דברים שאדם אוכל אותם, אוכל מהם, ולשון הרע זה כנגד כולם. לשון הרע זה כנגד כל העבירות שבתורה. והרמב״ם כותם והביא את זה להלכה, שמי שמדבר לשון הרע הרי הוא כופר בעיקר. אבל כיפה, זקן, שבת, כופר בעיקר. למה אתה לא מאמין שמישהו שומע אותך? אתה לא מאמין. אני בכוונה מדבר על זה פה. אני יודע שרוב האנשים, כמוני כמוכם, שומרי תורה ומצוות, אני יודע את זה. כי הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על אחינו שלא שומרי תורה ומצוות. לא מהם זה יבוא.
זה בא ממי ששומר תורה ומצוות. זה בא מאיתנו. אין, הגאולה תלויה באנשים שהם שומרי תורה ומצוות, מתחזקים. זה בזה תלוי הגאולה. אני אומר לאנשים, רבותיי, תתחזק, תתחזק בשמירת הלשון, תתחזק בשמירת הפה. כבר חפץ חיים כתב בהקדמה לספר שלו ואמר, אני יודע שיש אנשים שלא אוהבים שלא, שמדברים איתם על ההלכות האלה. והשולחן ערוך לא הביא את זה בהלכות שלו. כי לא ניחה לה, לא ניחה לבן אדם לשמוע את זה. כי בן אדם לפעמים נגוע בזה וכואב לו. ככה חפץ חיים כותב. זה בכלל, אני יודע שזה לא חלק מהשולחן הערוך, אני יודע את זה. יש ספר נקרא אוצר העירה, זה רבי נחמן הקדוש. הוא כותב שם, ועיקר גלות מצרים היה לתקן את פגם הדיבור, שפגמו בו דור הפלגה, שנלחמו בקדוש ברוך הוא. זה היה, בגלל זה סבלנו במצרים, ילדים בתוך היאור, נזרקים, השם ירחם איזה דברים היה. על מה זה היה? שימו לב, הכל סובב סביב גם הדיבור. הכל הולך אחרי הפה. אומר שלמה המלך, בספר קהלת הוא כותב את זה, שכל עמל האדם לפיו. כל העמל שלך, כל החיים, אתה יכול לאבד עם הפה שלך. כי כל עמל האדם לפיו, לפה. אתה יכול לאבד את כל השלוש זוגות תפילין שהנחת כל החיים, שימושה רבה, רבנו תם, רשי, מה שאתה רוצה, הידרת בסוכה, הידרת, אבל לא שמרת על הפה. הפה זה המפתח להכל. הפה פותח את כל השערים. הפה מביא את הגאולה לעולם. הפה עושה דברים נשגבים. הרב שטיינמן זצ"ל כותב בספר שלו איילת השחר, ואינני יודע אם כל הצרות שבאות לנו, זה לא בגלל שאנחנו מדברים אחד על השני. הרב שטיינמן כותב את זה, שכל החיים שלו היה עסוק בתוך ספר, להורים את הראש שלו מהספר, יש לו חדר מאופש, מאובק, עם סטנדר ישן וכיסא ישן, והוא אומר שכל הצרות באות בגלל שאנחנו לא מקפידים בין אדם לחברו יותר מדי. לא מקפידים בין אחד לשני. מדברים אחד על השני. מדברים על המשפחות אחד של השני. החתן לא מכבד את חמיו. הקלה קמה בחמותה, הכל עם הפה. הכל קורה עם הפה. אני בטוח שכולכם שמעתם על החבר הפרלמנט הטורקי שדיבר על, על עם ישראל לפני יומיים זה היה? שמעתם אותו? אני שמעתי. יפה. הוא דיבר צ'ורום בורום, דגדם דגדום, דדדדדום, מיקונו צ'וקסף דין, נומני טרמיון, התחיל לדבר ככה וכל מיני זה. ואז הוא אמר שהאלוקים ישלם לעם ישראל. לא עובר חצי דקה, ומה קרה לו? מת. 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 אחרי חצי דקה נגמר הסיפור שלו. אז הקדוש ברוך הוא עשה לו טורקיש איירליינס. ישר... מידה כנגד מידה. עכשיו אני אגיד לכם משהו. בדרך לפה אני חשבתי על הרעיון הזה. קודם כל, לא בגלל רק שהוא אמר שהשם ישלם בישראל, אלא אני רוצה להגיד לכם משהו, שטורקיה בכללי אין כפויי טובה. אין כפויי טובה גדולים. כי אנחנו עזרנו להם, המדינה, בסיוע אמוניטרי, שהיה להם רעידות אדמה, אנחנו הראשונים ששלחנו ועזרנו ותמכנו, ומאות אלפי יהודים במשך כל השנים הלכו לשווקים שם וקנו, וקניות, ופרנסנו אותם, ועזרנו להם, ותדעו לכם, שמי שילמד את הגמרא בסנהדרין בפרק חלק, על יהויקים וכל המלכים שם שהכעיסו את השם, מי שהכעיס אותו הכי הרבה זה יהויקים. למה? היה כפוי טובה. לא הכעיס את השם שהכתיעו את העם שלו בעבודה זרה, בשפיכות דמים, בעריות. רק יהויקים בא, אמר להם, אתם לא יודעים בכלל להכעיס את השם. אמר, תגידו לו שאתם לא צריכים את השמש שלו. ואז הקדוש ברוך הוא הכי הרבה עניש אותו. למה? כפויי טובה. כפוי טובה. לפני כמה פרשות אנחנו למדנו שכתוב ככה, ותאמר שרה אל אברהם, חמסי עליך. אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, ותרק ירתה והקל בעיניה. ישפוט אדוני
ביני וביניך. לפני כמה זמן הייתי באגודה למען החייל, לפני כמה שנים טובות זה היה. והיה שם איזה מישהו שלא פתח לי את השער, הגעתי קצת ככה לפני הזמן, באה זאת שהזמינה אותי, התחילה לצעוק עליו, ואז היא אמרה לו את מה שהטורקי הזה אמר, השם ישלם לך, ככה היא אמרה לו. אמרתי לה, תקשיבי טוב, בואי. לא הרב, אני גם מבית דתי, אני גם אבא שלי שוחט, סבתא שלי מועלת, גם היה כל מיני ככה, היה ככה. הרב, תבין ותבין. אמרתי לה, אני מבין, אני יכול להגיד לך איזה משהו קטן? כן. כתוב ששרה אימנו קודש קודשים. מי שיקרא וילמד את זוהר בלק, יבין מי זאת הייתה שרה אימנו. קודש קודשים. והיא אמרה לאברהם אבינו, השם ישפוט ביני וביניך. כתוב בפרשת חיי שרה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקותה. כולם יודעים, מי שפותח את הספר תורה, את החומשים, אחף שמה קטנה. בואו תקשיבו למה. כותב בעל הטורים, ויבוא אברהם מספודה ולפקותה כף קטנה, לפי שלא בחר בה, בחר מעט. אומר בעל הטורים, אבל בגלל שמסרה דין לשמיים ואמרה השם ישפוט ביני וביניך, הייתה גורמת מיתתה, ויש לה דין של מתאבדת, כי המאבד עצמו לדעת לא מספידים אותו הרבה. בגלל זה אחף קטנה. שרה אימנו מסרה דין לשמיים. אוי, כמה פעמים אנחנו מוסרים דינים לשמיים. אתה יודע ספרים של מי פותחים קודם? שלך. והייתה גורמת מיתתה. אתם חושבים שההלך רוח והלשון הזאת והשינה הזה, זה לא סתם! אתה אומר עכשיו משהו, ישר זה עולה למעלה! ואם אתה במידה יותר, ואם אתה בדרגה גבוהה, זה מגיע אפילו יותר גבוה. אני אומר לאנשים לפעמים, אנשים הצדקניות, שהם קודש קודשים ביהדות, שהם ענקיות שבענקיות. כל כבודה במלך פנים, האישה צריכה לקבל הכי כבוד בעולם. והיא הכי יקרה, והיא עקרת הבית, והיא הכל. אבל תדעי לך, צדיקה, כשאת פותחת את הפה שלך, את יכולה להחריב עולמות. כי אישה בונה, אישה הורסת, זה לא סתם. זה לא סתם נאמר. כתוב חוכמות נשים, בנתה ביתה, ובאיוולת בידיה תהרסנה. לא כתוב את זה על הגבר, כתוב את זה על האישה. כי אומר שלמה המלך, פיה פתחה בחוכמה. אם כבר פתח את הפה, תפתחי אותו שיהיה בחוכמה. למה? את יכולה להחריב את כל הבית. לעשות אותו חורבן, חצץ. כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, וייצר עולם היצירה. ואיבן השם אלוקים את האישה. מה זה ואיבן? בינה, חוכמה, בינה. חוכמה זה בינה, זה מקום יותר גבוה מהיצירה, למי שמבין. מי שאישה חכמה לא מדברת איפה שלא צריך לדבר. אישה חכמה יודעת, אני לא אפתח את הפה שלי סתם, כי הפה יכול להחריב עולמות, הפה יכול להרוס הרבה. בדיוק, בדיוק, בדיוק. אמר רבי שמעון, ועל כולם מחל קודשא בריחו, על הכל הקדוש ברוך הוא מחל, חוץ מלישנא בישא, חוץ מעל הלשון הרע. על הכל הקדוש ברוך הוא מחל, חוץ מעל הלשון הרע. קחו אתכם את זה, רבותיי, קחו את השיעור הזה איתכם לחיים. אני מבקש מכם, גם שבן אדם עכשיו רוצה לחזק אנשים, גם שבן אדם עכשיו רוצה לחזק אותם בדברי תורה, תיזהר עם הפה שאתה מחזק אותם אפילו בדברי תורה. לא ישן, לא ינום ולא ישן, לא ינום ולא ישן. ביקשתי בכוונה. תגיד לו שיבוא. הנה בדיוק באתי לזה, אגיד את זה. אני אומר לפעמים לאנשים, תיזהר שלא תרחיק בן אדם שאתה מדבר איתו בדברי תורה. אומר לי, איך אני יכול להרחיק אותו הרב? אמרתי לו, בזה שאתה אומר לו את האמת לפעמים, בזה שאתה חושב שאם תגיד לו את האמת אתה תקרב אותו. רבי נחמן הקדוש הוא כותב,
בליקוטי מוהר"ן, תורה קכ"ב, וגם נצח ישראל לא ישקר, כי זה ידוע שמידת הניצחון אינה סובלת את האמת. אתה רוצה עכשיו לבוא ולדבר עם מישהו? אתה חושב שאתה תגיד לו את האמת, אתה תחזק אותו? להפך. יכול להיות שאתה גם תרחיק אותו. היה לו מזמן איזה מישהו שהביאו אותו לטלוויזיה, לא זוכר באיזה ערוץ זה היה, הראו לי את זה, והפרשן מבקש ממנו, אומר לו, הרב, תחזק אותנו קצת בדברים של אהבת חינם וכולי. אתם יודעים מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, אתם יודעים למה זה קרה לנו? זה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. הוא רצה לחדש את העולם, הוא מחלה את הישן ומצמיח את החדש. אתה חושב בזה שאתה אומר את זה לאנשים ככה, אתה מדבר לחסידי קרלין? אתה מדבר ל-350-400 אלף איש לא שומרי תורה ומצוות. אתה חושב שאם אתה תבוא עכשיו ותגיד לבן אדם, שמע, אם לא תשמור שבת, זה גיהנום. מה אתה חושב שישר להתלבש בשחור לבן? וואי, לא ידעתי. וואי, מה, באמת? כן. אתם יודעים איפה זה הכי הרבה מצוי? אצל הבעלי תשובה. שהוא חשב שאם הוא ראה את האורות, אז כולם צריכים את האורות האלה גם. ועל זה אנחנו אומרים בתפילת ערבית, והסר השטן מלפנינו ומאחורינו. מלפנינו אני מבין מה זה. אבל מה זה מאחורינו? שהוא דוחף אותך מהר לתורה. ואז מה קורה? אתה נשרף. ואז מה קורה? אתה שורף איתך גם עוד כמה אנשים. כי אתה חושב שאתה יכול עכשיו לבוא ולדבר עם אנשים גבוהה גבוהה. ואתה לא יודע שאתה יכול להפיל הרבה אנשים, הרבה חללים מפילה. הרבה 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 מאוד. ואני מקווה רבותיי, קהל קדוש, שאנחנו בעצמנו חלילה לא נהיה כאלה. כי אומר הנביא עמוס, לכן המשכיל בעת ההיא ידום. המשכיל בעת ההיא ידום. איזה עת? כי עת רעה היא. אם אין לך משהו חכם להגיד עכשיו, אל תגיד. למה זה קרה, ולמה זה לא קרה, והוא אומר לך לעניות דעתי. מה זה לעניות דעתך? מה, אתה יושב אצל הקודש בריחו? אתה יושב אצל אתה יושב במזכירות למעלה? אתה יודע למה זה קרה, ולמה זה לא קרה, ולמה נראה לך, ולמה זה? רבותיי, אף אחד לא יודע מה זה, למה זה קרה ולמה לא כלום. אנחנו יודעים אם אנחנו צריכים להתחזק. הקדוש ברוך הוא לא מעניש אף אחד על מסיבות סמים, תאמינו לי. לא על חילולי שבת, הנה עובדה זה קרה ביום שבת, בשמחת תורה. הקדוש ברוך הוא לא, אתם יודעים מה הגמרא אומרת? איפה שיש פירוד, יש מחלוקת, יש לשון הרע, יש בלגן. שמה יש את זה. איך אמרו האחים? עכשיו עוד שתי פרשות. איך הם אומרים? כי אשמים אנחנו, אבל אשמים אנחנו אשמים. על זה שלא ראינו בצער אחינו במרת נפשו. אנחנו אשמים בזה. רוצים לפתוח ועדות חקירה, ממלכתיות וזה. אתה יודע מי אשם בזה? אנחנו. מי בנה להם את המנהרות והביא להם כסף? אנחנו. מי עשה את כל מה שעשה איתם? אנחנו. מי שימן אותם כל הזמן? אנחנו. אז למה ועדת חקירה? זה בקטע המדיני. איפה הקטע הרוחני? שמה שעשינו פה, ולא חיבדנו אחד את השני, וצעקנו והשפלנו, אין בבית כנסת, אין בחוץ, אין בדואר, אין בכל המקומות, אין בקופות חולים. איפה זה? אנחנו. כי אשמים אנחנו. שלא היינו בצרת נפשנו, של אחינו, במרת נפשו, שהורדנו אותו לבור. שעשינו רע אחד לשני, זה כל אחד צריך לחשוב על אחד, כל זה מאיתנו. קהל קדוש, אני מודה לכם, עוד שמעתם אותי. אני מצטער אם השיעור הזה היה קצת קשה, אבל זה מה שהתורה אמרה. זה, לא באתי לפגוע פה באף אחד, אף פעם בחיים לא. בגלל לכם מה שהרב שלי אומר, אבל במי שפגעתי בו, אני מקווה שפגעתי בו בול. כי זו הייתה המטרה של השיעור. שנשתנה. שלא יברכו אתכם ועמך כולם צדיקים וכל עם ישראל צדיקים והלוואי. איך אמר להם רבי יוחנן לפני שהוא נפטר? מי ייתן ויהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. הלוואי תפחדו מהקדוש ברוך הוא רק כמו שאתם מפחדים מבשר ודם. שמה שאדם עובר עבירה ואומר ולא יראני האדם. ולא יראני האדם. זה מה שאומר הבן אדם. הלוואי שאנחנו נפחד ונראה מהשם יתברך, ונאהב אחד את השני, ונגביר כבוד אחד על השני, ושלא נדבר אחד על השני, ואם אין לך משהו חשוב להגיד, עדיף שאל תגיד אותו. קהל קדוש, שכל הדברי תורה האלה שאמרנו אותם, יהיה לעילוי נשמת, האבא, הסבא היקר, רבי יוסף בן שרה, זכרונו לברכה,
והסבא עובדיה בן אסתר, ולהבדיל בין החיים לחיים, לרפואה שלמה במהרה של יצחק אייזיק בן רחל ואברהם, והרב יחיאל מיכאל שטרן בן רחל, השם ישמרו וחיהו, והרב צבי בן יעקב, ואורי אליאס, והרב ישוע פינטו. תודה רבה, ישלח להם רפואה שלמה, בריאות איתנה. קהל קדוש, תודה רבה ששמעתם אותי שוב פעם. שרה הצדיקה, תודה רבה שהזמנתם אותנו לפה, ושתמשיכו להגדיל תורה ולהדירה, אין בארץ, אין בעולם. ותודה רבה לכם שוב. רבי חנה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אמן.